הרעיון הוא לחשוב מחוץ לקופסה. יש לנו פה שלוש נקודות. אנחנו צריכים, מותר לנו לעשות ארבע קווים ולגעת בכל הנקודות. לגעת בכל הנקודות, וזה אומר, אני יכול לעשות אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ואז פספסתי נקודה. איך אני יכול באמת לגעת בכל הנקודות? אז הרעיון הוא לחשוב מחוץ לקופסה, זה התשובה. אחד, אני ממשיך פה, שתיים, שלוש, ארבע. וואו!